מרפאתנו קיימת כבר 15 שנה. צוות המרפאה נותן מגוון שירותים המבוצעים על ידי רופאים מנוסים ומומחים, לרבות בתחום הכירורגיה, שיקום הפה, טיפולי שורש, אנדודונטיה, רפואת שיניים לילדים, יישור שיניים וטיפולים אסתטיים. המרפאה עברה בשנים האחרונות תהליך של מודרניזציה, הודות לאימוץ שיטות עבודה חדישות ורכישת ציוד מתקדם, כמו הסורקה דיגיטלי, האינטראורלי, כמו הלייזר וכמו המיקרוסקופ הדנטלי. במרפאה אנחנו גם משתמשים בלייזר, לייזר דיודה, שזה נועד לעבודה עם רקמה רכה, וזה מאפשר עבודה סטרילית, ללא סקלפל, ללא שימוש בסקלפל וללא דימום. לצורך לקיחת מטבעים, היום אנחנו נעזרים בסורק אינטראורלי, שהינו סורק נפח, שעוזר לנו לקחת מידות בפחות זמן, עם דיוק רב. זה משפר את הנוחות של המטופל, וזה מקצר לנו שלבים בעבודה מול המעבדה. המוטו שלנו זה שימור ושמרנות. שימור שיניים, אנחנו מנסים להילחם על כל שן, גם אם היא נראית עבודה, ושמרנות זה התערב כמה שפחות. תחום נוסף במרפאה זה תחום האנדודונטיה, שזה טיפולי השורש, המתבצע תחת מיקרוסקופ ובשיטות חדישות, ועם ציוד וחומרים מתקדמים. המטופל במרפאתנו זוכה ליחס חם, אווירה משפחתית ואוזן קשבת לכל בעיה שמתעוררת זו. תוכנית הטיפול עבור המטופל נבנית לאחר ייעוץ בין צוות הרופאים מכל תחומי רפואת השיניים, והיא מותאמת אישית לצורכי המטופל. השילוב של צוות רפואי מקצועי ומכשור רפואי מתקדם נותן את התוצאות האופטימליות עבור המטופל.